כן, היו עוד. אפתח לימין. אפתח לימין. שוף לשמאל. שוף לימין. שוף למרכז. רוח לוארע. רוח לימן. ולשמאל. לשמאל. רוח לוארע. רוח לימן. וואו. נן אל ידן. ביחד. נימר. ועדן. יהון. ונזל. עכשיו נזל. נזל, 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 נזל. וואו. נזל. ויפתח אל ידן. واحد يد في السماء واحد يد في الارض و توبيه لكاش كان كذا واو خد التفاح خد التفاح ويفتح يفتح اليدين وكمان واحده اوف واو افتح وثلاثه נפס, אמרנו, שהיק וזפיר, שהיק וזפיר, כמאן וחדה, שהיק וזפיר, סקר אל רגלן, אל ידן לפני אל אלב, שוקרן, ג'מאל, סוף כוח, יאללה.